את מגה. השאלה היא, האם הממשלה צריכה להושיט יד לחברה הכושלת כדי למנוע את פיטוריהם של 3,500 עובדים. השאלה הזאת נשקלה פעמים רבות בכישלונות כלכליים אחרים. לעתים הממשלה סייעה, לעתים היא סייעה במשהו, ולעתים לא סייעה כלל. החוקיות בעניין זה איננה ברורה כלל. זה קשור בלחצים פוליטיים, או במידת עומק המצוקה שההסתדרות או בעדי העובדים מפגינים. אבל צריך לדבר על השאלה הזאת באופן עקרוני. עורך דין אמיר בשע הוא מומחה ביחסי עבודה קיבוציים. ואתה חושב, עורך דין בשע, שיש לסייע. שיש לסייע. ודביר שוורץ הוא ממייסדי עמותת תחרות, התנועה לחירות בתעסוקה, משיחה מוקדמת קלה עם דביר. אני הבינותי שהם ככה מושפעים מהתיאוריות של מילטון פרידמן והנאו-קונס וכדומה, אבל זה בסדר גמור. זה השפעות שהשפיעו על כל הכלכלה העולמית בשני הדורות האחרונים. אבל בוא נתחיל איתך, אמיר בשע. למה הממשלה צריכה לסייע למיזם כושל? הממשלה לא צריכה לסייע לחברה, הממשלה צריכה להושיט יד לעובדים של החברה, ל-3,500 העובדים, ולעובדים הנוספים, במעגלים נוספים שיכולים לאבד את מקום עבודתם. העלות של קריסת מגה למדינה, דמי אבטלה, שירותי רווחה, הרבה יותר משמעותית מאם ניתן למגה לקרוס. ונכון, הממשלה עשתה את זה גם בויטה פרי הגליל, היא עשתה את זה גם לא רק לגבי... דרך הדיון האינטליגנטית היא לעשות את זה לכלל. אתה אומר, בכל אימת שמפעל עתיר עובדים ייכשל, הממשלה צריכה להיחלץ לעזרתו. לא בכל אימת, במקום בו השלכות הקריסה משמעותיות, כפי שהמדינה... מספר העובדים, מה זה משמעותיות? מספר העובדים, מיקום גיאוגרפי, רקע סוציו-אקונומי של העובדים, היכולת של המדינה לסייע. צריך לבדוק את זה. המדינה היא לא ריבונה של עולם, אבל היא הריבון. המדינה יש לה חובה מוסרית ואחריות כלפי האזרחים שלה. והאזרחים שלה הם גם אותם עובדים, והאזרחים שלה הם גם אנחנו, שאולי ניסה בנטל דמי האבטלה של אותם 3,500 עובדים ויותר. והיא עשתה את זה בויטה פרי הגליל, שקריסת ויטה פרי הגליל היה משבית הערה שלמה חצור הגלילית. גם האמריקנים, מולדת הקפיטליזם, ששם הלאמה, או סוציאליזם זה קרוב למילה גסה, בשנת 2008-2009, חילצו את ג'נרל מוטורס, חברה כושלת, עם ניהול כושל. שעבדו ב-700,000 איש בעולם. בגלל שהאמריקנים הבינו, והיה שם ויכוח מאוד גדול בין הרפובליקנים לדמוקרטים, האמריקנים הבינו שקריסת ג'נרל מוטורס תביא להעמקת המשבר של המערב התיכון האמריקני, שם פעם קראו לזה חגורת ערי הפלדה, היום קראו לזה חגורת ערי חלודה, ולכן היא סייעה לג'נרל מוטורס, היא סייעה באמצעות הלאמה, היא הזרימה לשם עשרות מיליארדים, היא מינתה פקיד ממשל שנקרא צר הרכב, שלקח תחת רכבותו גם יצרנית רכב כושלת נוספת קרייזלר, והם החילצו את ג'נרל מוטורס. כמו שאני ממונה על עיר כושלת. בדיוק. אתה מציע שהממשלה תשלח איזה פקיד מנוסה בניהול עסקים, והוא ינהל את מגה? אני חושב שפרקטית עכשיו, בסיטואציה של מגה, לא צריך לעשות את הפעולה הזו. המדינה מעורבת בהליך המשפטי של מגה, היא צד להליך באמצעות הזרוע שלה, הרגולטור שלה, כונס נכסים הרשמי. היא צד בהליך, ובהליך עצמו, בשלב הזה של מגה, בהליך עצמו, הכונס הנכסים אמור לבוא וליתן עמדה חד משמעית שמי שירכוש את מגה, ירכוש אותה עם עובדיה, ועם נטל החובות שלה, שלא יצא מצב שהעובדים ימצאו עוצמה. למה זה לא טוב? הנה, מצילים 3,500 איש מאבטלה. תראה, דבר ראשון צריך לומר שבאמת כל סוגיה של אבטלה היא סוגיה כואבת. הרי לראות אנשים עוזבים במקום עבודתם זה דבר בעייתי וכואב, ואני חושב שהמחלוקת המרכזית היא מחלוקת של נקודת המבט. מה ששמענו כאן מתמקד בנקודת המבט של העובד הפרטי שיאבד את מקום עבודתו. אבל אנחנו סבורים שנקודת המבט של המדינה צריכה להיות כלל המשק, וכמו שידידי אמר, המדינה אחראית לכלל אזרחי ישראל, והשאלה שצריכה להישאל, מה התמריצים הכלכליים, הגלובליים, שמהלך מהסוג הזה יכול להוביל. והתמריצים הם שוק לא יצרני, לא יצירתי, לא תחרותי, ובסוף שלא מבוסס על רווח. כי הרי מה יגיד לעצמו בעל המפעל הבא? אני מנוהל באופן כושל, אפילו המתחרים של מגה. אני מנוהל באופן כושל שלא מכניס ברווחים, אבל זה בסדר, כי אם אני
יגרם לכישלון, המדינה תציל אותי. וצריך לדעת שזה לא, השוק כדי שהוא יתפתח, הוא לא יכול לעבוד כך. דבר מאוד מקובל לאורך ההיסטוריה, שהעסקים כושלים, ואת מקומם תופסים עסקים חדשים, שקולטים את העובדים, חלקם באותם עסקים, וחלקם לעסקים חדשים שיפתחו. אני רוצה לציין נתון מאוד חשוב, שכתבנו במאמר. מדינת ישראל היא מקום שלישי בעולם לטובה. במאמר זה באתר מידע. באתר מידע. מאמר שפרסמתי השבוע. שתומך בעמדות ליברליות ימניות. אינטלקטואלי, כן. אז אתר טוב מאוד, אגב. אני מסכים. הוא מעצבן, הוא טוב. אז הנתון החשוב הוא שפורסם במחקר הרשמי של ה-OECD מהשבוע האחרון, שמדינת ישראל היא במקום השלישי, מדליית ירד במדינות ה-OECD של אבטלה לטווח ארוך. זה אומר שמעל 90% מהעובדים בישראל ימצאו עבודה תוך פחות משנה. מעל 90% מהמובטלים בישראל ימצאו עבודה תוך פחות משנה. איך הדבר הזה קורה? כנראה לא אלה. אז זה בדיוק הדבר שהוא לא מדויק. כל שוק שנקרא לקריסה לא נוצר בו ואקום. לשוק הקמעונאות בישראל הרי לא פחות תקנו מזון, לא פחות תקנו קוסמטיקה. יביאו חברות חדשות, יביאו שווקים חדשים שיגיעו לידי רווח, יוכלו לקלוט עובדים ולקדם את המשק על ידי החידושים שהם יצדיקו את הקנייה של מגה לדם. כן. מה אתה אומר? קודם כל, אם מסתכלים על נתוני ה-OECD, הייתי מציע להסתכל או לעשות השוואה מלאה, גם לגבי יוקר המחיה שאנחנו שם מדשדשים בסוף, גם העלות של הגני ילדים, החינוך בכלל, ואפילו המילקי. גם על הנתון המאוד ברור שאחוז העובדים העניים בישראל הוא מהגבוהים במדינות ה-OECD. לכן, זו נקודת המבט, השוואה כללית ולא נקודתית. עכשיו, שאתה לוקח את העובדים ונותן לשוק לעשות את שלו, אתה מפטר כרגע מעל 3,000 עובדים, שהוותק שלהם מתאפס. אף אחד לא מחכה להם עם בקבוק שמפניה או שטיח אדום לקופאית בת ה-58, שמאבדת ותק של 20 שנה, 25 שנה במקום העבודה. ותחשבו על ההשלכות של הפיטורים של אותה עובדת, גם אם היא תמצא עבודה. כן, זה מדובר בעובדת עם שכר קצת יותר גבוה משכר מינימום. גם אם היא תמצא עבודה, היא צריכה להתחיל הכל מההתחלה, איפה הוותק שלה, איפה הזכויות שלה, ובאיזה מקום היא תמצא עבודה. אז לזה אני אומר, אין מחלוקת. אם אנחנו נעמיד את העובד הפרטי עם שם ותעודת זהות, תמיד יהיה לנו אמפתיה כלפיו ורצון שהוא יגיע למקום עבודה חדש, ואם לא, אז אנחנו גם בעד שהמדינה יהיה להם איזושהי רשת בסיסית לעזרה למי שלא יוכל. אבל כיוון שההשלכות שאנחנו צריכים לחשוב עליהן הן גלובליות יותר. מה יחשוב המתחרה של מגה? מה יחשוב היבואן? מה יחשוב הספק? מה יחשבו כלל המפעלים במדינת ישראל שידעו שאם הם לא יגיעו לידי רווח ולא יהיו יצירתיים ולא יכולו לעמוד בשוק תחרותי, אז מדינת ישראל תציל אותם. זה לא יוביל את מדינת ישראל לתמיכה כלכלית, אלא לדעיכה כלכלית. סוגיות של עובדים עניים של ה-OECD, זה קשור לבעיה של פריון בישראל, שגם היא קשורה לחסמים ולרגולציה מיותרת ולבירוקרטיה. אם אנחנו נעבוד כפי שאנחנו מציעים, כך לפי דעתנו, אז הפריון יעלה, ובהתאמה גם העובדים ירוויחו יותר. איזה אמצעי הגנה על העובד אתה מציע? כי רמזת על זה בחצי משפט. נכון, יש הרבה אפשרויות. ביטוח לאומי גבוה יותר למשל? צריך גם להיזהר עם הדבר הזה כדי לא לעודד אנשים להישאר במעמד האבטלה. הנתון שהזכרתי לאל, של אבטלה דינמית. מה צריך לעשות כשבחר אישה, אם ל3 ילדים, אולי אפילו, ששכרה עד היום היה 6,300 שקל לחודש, מוצאת את עצמה ברחוב. מה היא עושה? אז אני צריך ללמוד פה מהמדינות הנורדיות, שהם הקימו תוכניות להכשרה למובטלים. כלומר, אתה לוקח את האישה הזאת, עוד יש לה שנים לעבוד, אתה מכשיר אותה למקומות שבהם היא יכולה לתרום ולא להיות לנטל. כלומר, היא גם מקבלת ערך עצמי. התוכניות האלה צריכים לעשות אותן בתבונה, כדי שהם לא יהיו תמריץ להישאר במעגל האבטלה, כמו למשל קצבאות וביטוח לאומי. אנחנו צריכים לסיים. תודה רבה, הצגתם היטב את שני העמדות לפי דעתי, ואנחנו נשארים עם השאלות הגדולות האלה. תודה רבה.